טוב, כרגע אנחנו רואים את שני הזכרים בעימות לא ברור על נקבות ככל הנראה. אני לא בטוחה שיוכל זכר. הוא זכר. הנה, עכשיו נכנסים לשלב של איומים. הם בודקים, הם מאיימים על אחד על השני בלי לפגוע אחד בשני פיזית, שיבדוק איזה מהם חזק. לא, הם עכשיו בשלב של הפגיעה פיזית. לא, הם לא פוגעים פיזית, הם מנסים להפגין דומיננטיות, אבל כרגע הם הגיעו למגע. בשלב שהם לא נגעו קודם לא הסרטנו. הם פשוט הפגינו תנועות קודם. כרגע הם מנסים לפתור את הוויכוח רק עם מגע. אני יכולה לעזור להם לפתור אותו בבחינה ויזואלית. לא, זה בסדר. לא, ליוחאי יש את הדבר הגיי הזה על המשמעתיים. ומצד שני לתומר יש את הציור הזה על התחת. אני חושבת שאנחנו מפריעים לזכרים להילחם בזה שהם שומעים אותנו. לא, הנה, אתה רואה? יש את הזכר שמרגיש יותר פחות דומיננטי. לא יודעת, הוא מנסה לתקוף יותר. הוא מנסה להפגין דומיננטיות גדולה יותר. כן. עכשיו, יוחאי מצד שני חושב שהוא יותר... יכול להיות, אין לו גם רעמה כל כך שופעת. יכול להיות בגלל זה. כאילו... אני יש לו רעמה קצת במקום אחר. נכון, אבל לא רואים את זה בגלל הבגדים. בינתיים הם עסוקים הם כרגע רק בהפגנות דומיננטיות. הם מדי פעם נצרים ומנסים להחליט אם זה יספיק להם. שומרים על הכל בהומור. לא, הם גם לא רוצים לפגוע באף אחד, הם רוצים לקבוע את זה בלי פגיעות פיזיות. אם הם ייפגעו פיזית, אז גם היריב המנצח יכול להפחית את הסיכויים שלו להפרות נקבות. זה לא לעניין. כרגע הם כנראה נראים כאילו מחליטים מי יותר דומיננטי, יש איזושהי הפסקה קטנה. זה מה שנקרא דיסוננס כזה שקיים בבעלי חיים, שלפעמים הם עושים איזושהי פעולה ואז מפסיקים אותה בפעולה לא צפויה אחרת. אז כרגע הם מנסים, הנה, עכשיו הם שוב ממשיכים. למה הוא למד אמנות לחימה מסוימת? כן, הוא למד. הנה. יודעת שיוכל יודע קצת איקידו וקראטה. טוב, אנחנו רואים את הזכרים עדיין מנסים לפגוע באחד בשני, הם כנראה לא ייכנסו לעימות גדול. בינתיים תספרי לנו מה הניסיון של תומר באומנויות לחימה. טוב, הוא למד סייף כמו שאת רואה מהתנועות שלו. והוא כאילו הרבה מחנטר, אני חושבת שחלק הוא זוכר מה שנקרא. אני מבקשת מהחזיר לידי להיות בשקט. עכשיו, שימו לב בבקשה לרעמה השופעת של יוחאי, הוא מנסה להשתמש בזה כאיום. הנה, כרגע הם נכנסים לאיזשהו מצב שבו הם מאיימים יותר, ואז מאיימים פחות. וכרגע תומר מנסה לדחוק את יוחאי משדה הקרב. את יודעת, אם אנחנו היינו נלחמות, זה היה נראה אחרת לגמרי. בטח, היינו מסיימות בלהתמזמז, על מה אנחנו מדברת? זה במקרה טוב, במקרה הרע, הציפורניים שלנו היינו לעשות... אין לי הרבה ציפורניים וגם לך לא. טוב, אני מבקשת שתשימו לב לרעמה השופעת שיש לי יוחאי. יותר בערך קצת פחות, אבל שיער הגוף שלו יפצה על זה. אוקיי, כרגע הם מנסים להיכנס לאימוץ פחות פיזי. זו שיטה מעניינת אצל זכרים שבה מנסים לקבוע כוח פיזי על ידי לחיצת יד. זה מאוד מאוד נפוץ. אבל כנראה שהם הביאו את זה לאיזושהי שיטת קרב, דבר מאוד יצירתי. כרגע הם בוחנים את הכוח והמשקל שהם מצד אחד לצד שני. האמת היא שנראה שזה סוג של התנהגות משחק. כנראה מדובר בזכרים צעירים שעדיין... לא, הם לא בורים, הם זכרים צעירים שמשתמשים בשביל ללמוד לקרבות עתיד על נקבות. מצד שני, יכול להיות שיש נקבות בתמונה, הגורם להיות מעט יותר רציניים בעניין. הנה, הם שוב חוזרים לשלב. רואים איזושהי מחזוריות. זאת אומרת, יש להם הפסקה, אז הם מנסים לראות... תראו, הגענו לחלק מאוד מעניין שבו הם מנסים... עכשיו, חלקים כאלה הם בדרך כלל קצרים יחסית, ואז הם חוזרים לפחות מגע פיזי. כרגע הם מנסים קרב הרבה יותר ישיר. וכל פעם זה מתגבר, לא? כן, יש לזה איזושהי מחזוריות מתגברת. יש מצב שאנחנו נשמש כאדנזימים וננסה להתסיס... יפה. הנה, כן, הם מתקדמים, הם מנסים, עכשיו בודקים מי ייפול. אז אחר שיפול בדרך כלל יהיה מפסיד. עכשיו, כן, נכון, אין להם כן יצליח. יש כאלה שטוענים שחלק מהעניין של הלחימה הזאת קשור ביצרים מיניים של הזכרים שלא מספקים. זה נראה לא כל כך נכון, למרות שחלק מהתנועות אכן דומות לתנועות של הזדווגות. טוענים שהסיבה לזה שבעצם אם אתה מזווג את הזכר, זה אומר שזה דומיננטי עליו. אז זה סוג של
כן, הצלת כמו דומיננטיות. בבתי כלא. אני לא בטוחה, שם באמת אין להם נשים. לא, הם עושים את זה כדי להפגין, לפי מה שאני הבנתי, להפגין שליטה. גם, אבל הם גם צריכים סקס, בואי נדבר בזה. אבל בשביל זה הם יכולים לעשות ביד. כן, אבל זה לא מספיק. אנחנו רואים את המאבק הפיזי מסלים. יש איזשהו ניסיון הפלה משני הצדדים שנראה שלא נכשל. כנראה מדובר פה בשני זכרים שהם ברמה קרובה. לשם. טוב, יש לנו זמן. אוקיי. כן, יש לנו זמן? כן. שיש לכם זמן. אפשר בפייסבוק. יוטיוב. טוב, אני מבקשת מכם לקוד אחד לשני ולסיים את הדגמת הזכרים.